תניה ליום קפה מנחם אב שנה מעוברת. אנחנו ממשיכים בסימן זין באיגרת הקודש. בתחילת האיגרת אדמור הזקן הביא כמה ציטוטים, מה שכתוב אשרינו מה טוב חלקנו, שכביכול יש לנו חלק באלוקות, או כתוב גם בצורה השלישית על יהודי שעשה עבירות מסוימות, אין לו חלק באלוקי ישראל, ולכאורה משמע שהקדוש ברוך הוא מתחלק לחלקים. כמובן שהקדוש ברוך הוא זה אינסוף ומופשט מכל גדר וצורה, ולכן לא שייך להגיד שהוא מתחלק, אבל על זה אדמור הזקן ענה, והסברנו את זה בימים האחרונים, שההערה של האור אינסוף, כמו שהיא למעלה באמת, היא לא מתחלקת, אבל כמו שהיא יורדת לעולם ועוברת את כל הצמצומים וכל המסכים וכל הממוצעים, אז אפשר לומר שהיא מתחלקת לחלקים, ועל זה הסברנו לכמה חלקים היא מתחלקת, באופן כללי לתרייג, ובאופן פרטי לעוד אין ספור ניצוצות וחלקי חלקיקים וחלקים מאותו חלוקה כללית לתרייג. מה זה המספר תרייג 613? כמובן שזה קשור עם תרייג מצוות התורה, וקשור עם תרייג האיברים שיש באדם, גם איברים גשמיים וגם האיברים רוחניים שבנפש האדם. את סוף השיעור של אתמול סיימנו בזה שאמרנו שהאדם הראשון כל הנשמות היו כלולות בו, אז כמובן שזה במספר תרייג, אבל כמובן שלא רק הנשמות שבמספר תרייג אלא כל הניצוצות שעתידים להתחלק עד ביאת המשיח, שאז אמרנו שכתוב על בני ישראל שהיה המספר שלהם ככל הים כל כך הרבה, אז כל זה היה כלול בתוך אדם הראשון. עכשיו בשיעור של היום נגיד שכמו שזה היה באדם הראשון, ככה זה גם ביעקב אבינו, ולפי זה נבין עוד שאלה ששאלנו בהתחלה, מה זה כל אלוקי ישראל, איך זה קשור לעניין של יעקב אבינו. נראה את זה בפנים, נמצאים בעמוד 222 בשורות למטה. והנה שופרי די יעקב, היופי של יעקב, אומרת הגמרא, מעין שופרי די אדם הראשון, מעין היופי של אדם הראשון. כמובן שלא הכוונה כאן רק עניין גשמי, יש פה עניין רוחני, קשר רוחני בין יעקב לאדם הראשון, שתיקן חטא אדם הראשון, יעקב תיקן כבר את החטא שלו, והייתה נשמתו גם כן כלולה מכל הנשמות שבישראל מעולם ועד עולם. עוד קשר, וזה העניין המרכזי שרוצים להגיד כאן, שכמו שבאדם הראשון היו כלולות כל הנשמות, כך גם ביעקב זה היה כלול. והיה מרכבה לתורה שלמעלה, הוא היה מרכבה, זאת אומרת הוא היה מאוחד לגמרי עם התורה כמו שהיא למעלה, שנקראת בשם אדם. גם התורה נקראת אדם, כמו שאמרנו, באדם יש תרייג איברים ובתורה יש תרייג מצוות, כמו שכתוב על דמות הכיסא, דמות כמראה אדם וכולו, אדם שם זה הולך על התורה. וכמו שכתוב, וזאת לפנים בישראל חולו. מה זה וזאת לפנים בישראל? מי נמצאת פה בפנימיות של ישראל? אומר אדמור הזקן, אין זאת, מה הכוונה זאת? אין זאת, אל התורה חולו, זה הולך על התורה, היא לפנים בישראל, שהייתה כלולה ומלובשת בנשמת ישראל סבא, ישראל סבא, זה הולך על יעקב אבינו, הכלולה מכל הנשמות, זאת אומרת יעקב היה גם כלול מכל הנשמות, וגם היה מיוחד עם התורה לגמרי, זה הכוונה שהוא היה מרכבה לתורה, כמו כלי רכב. שבטל הנהג שלו, ככה המרכבה בטלה לרוכב, אז ככה יעקב אבינו היה כלול מכל הנשמות, וממילא היה בטל לתורה הקדושה. וזהו, עכשיו אפשר להבין את הפסוק, ויקרא לו, זה הולך על יעקב אבינו, ויקרא לו כל אלוקי ישראל. מה הכוונה כל? כל זה לשון המשכת, כל לשון המשכת ההערה, מאור אינסוף ברוך הוא, מהאלם אל הגילוי. בדיוק לומדים עכשיו כבר את המאמרים של חודש אלול, מתחילים להתכונן, אלול אני לדודי ודודי לי, שם אדמור הזקן אומר, מה העניין של כל הוויה ויער לנו, כל זה עניין של הערה. אז אותו דבר כאן, כל אלוקי ישראל, לשון המשכת הערה מאורן סוף ברוך הוא, מהאלם אל הגילוי, להאיר בבחינת גילוי בנשמתו, זה היה מעלה של יעקב, שהנשמה העירה בו בגילוי, וכמו שכתוב, כל הוויה ויער לנו. עכשיו קודם כל זה מאיר אצל יעקב, אבל זה ממשיך הלאה, אומר אדמור הזקן, ואחריו כל ישרי לב, זה הולך על כל היהודים, כל ישרי לב העוסקים בתורה ובמצוות, מאיר אור השם אין סוף ברוך הוא בבחינת גילוי בנשמתם, אצל כולם על ידי התורה ומצוות יכול להאיר הגילוי של הנשמה. מתי זמן השיא, מתי הכי מתגלה הגילוי של הנשמה? בזה נסיים את השיעור של היום, וזמן גילוי זה ביתר סד ויתר עוז, ההערה במוחם וליבם, מתי זה? ובשעת התפילה, כמו שהתבאר במקום אחר. עד כאן אתה...